שלום, ואנחנו חוזרים לתוכנית מה מצחיק. עכשיו נראה את הסרטון הראשון. לא רוצים למצוא אתכם, ובואו נתחיל את התוכנית. לא חייבים להבין את האנגלית. נכון. זה האיש שעכשיו יושב. מי זה עשה את זה? זהו. אכן, תוכנית הזויה. ובואו ונמשיך לסרטון הבא שלנו. זה פספוסים, אבל ממש מצחיקים. וואו! מסכן האיש! איזה עיסוק! יכול להיות? וואו, איזה אופנוען! איזה סלטה! וואי, אימא'לה, לא רוצות להמשיך, זה מסוכן יותר מדי. בואו ונמשיך לסרטון השלישי שהוא הכי קורע. נכון שזה קצת מגעיל, אבל קדימה. זה פשוט חתול שמנסה להיות בן אדם. הזוי מאוד. באמת הזוי. טוב, להתראות בתוכנית הבאה של מה מצחיק? מי יכול לסדר לי את המשפט שכתבתי כאן? ליאן, האם את יכולה לסדר לי את המשפט שכתבתי כאן? כן, המורה.
לילי. לא ולא. פעם היית חכמה, מה קרה לך? מסתכל אמורה, מה אני אגיד לך? עברית תעזור לי בחיים. מה, עברית תעזור לי בחיים? לא, נכון? מה אני אגיד לך? מה את רוצה? ביי. טוב, נתראה בפעם הבאה. שלום, ברוכים הבאים לתוכנית מה מצחיק. היום נראה 3 סרטונים. 1. סרטון פספוסי מגלשות. 2. זה יהיה תינוקות מדברים. ו3. אפילו לא רוצים לגלות לכם. בואו ונתחיל. ממש אימא'ל. זה היה ממש סרטון מצחיק, אבל קצת לא נעים, ועכשיו נעבור לתינוקות. כן, מאוד עבדו. שמענו שער, היום בחדשות מצחיק. שמענו שער התינוק של התינוק השני אמר שגנב לו את הגרם. בואו ונמשיך לתוכנית השלישית. ממש מצחיק. טוב, קוראים לסרטון הזה, אם תרצו לראות אותו בבית, תינוקות רוקדים. ולהתראות בתוכנית הבאה. המורה לספורט. כן, מה את רוצה גברתי הצעירה שלי? אני רוצה להראות לך סלטה. טוב, בסדר, אני אראה לך סלטה. ואם תראי לי סלטה, ואם תראי לי סלטה אמיתית וטובה, אני אראה לך איך מפליצים ממש טוב. ממש טוב. וואו, תראי. וואו. ולהתראות בינתיים לתוכנית הבאה של המורה לספורט והתלמיד. ביי ביי.
היום אני רוצה שתלמיד אחד יפתור את כל התרגילים שבלוח. את כל זה. ליעד, האם את יכולה לפתור לי את כל התרגילים שבלוח כאן? כן, המורה. מה זה פעם היית חכמה, מה קרה לך? מה את רוצה, המורה? מה נגיד לך? חשבון יעזור לי בחיים, אפשר לחשוב חשבון, אפשר לחשוב. לא יעזור לי בחיים ממש כזה, נכון? את הולכת? נכון מאוד. ביי. טוב, נתראה בתוכנית הבאה. נועה, די עם הכדור. טוב, אמא. אני רוצה לחקור אותך במטבח, נועה. נועה, את לא מבינה שזה מציק לשכנים? אני מבינה. טוב, נגמרה השיחה, אני רוצה ללכת לחברים שלי. כן, נגמרה השיחה. להתראות בתוכנית הבאה. נו, בואי לראות איך אנשים עובדים. טוב, אמא, טוב. הנה המקום שלנו. איפה את? العين نظرات العين والدلول נו, מה את אומרת? בסדר, אמא. العقاب راح معدي والحب مازال بقي العقل راح معدي والحب مازال باقي غاية السماء يدخلت נו, מה את אומרת? בסדר. נו, מה את אומרת? אמא, תפסיקי, בסדר, הכל בסדר. טוב, מה את אומרת? אמא, זה היה גרוע. טוב, להתראות בתוכנית הבאה.